אז אנחנו פה ביום שישי, ב-10 בבוקר בבירו. התכנסנו כאן לחגוג את הגיליון האחרון של ירושלמית לעונה. אנחנו נערים לחיים עם שלי אוביץ, תוצרת בית איכותי. ומי יודע איך נצא מזה? שתי משימות, נפוצץ את החרב ונשמור על הבית. בואי נשמור שתיים, בואי נשמור אחד. רגע, יש עוד מהפרק של ירושלמי. אני. זאת לידיה. זאת הילה. זאת שרה. זה אתה. זה סואב. כמה מילים? מה, אתה כאילו מפטר אותי? אני אשמח להמשיך גם בהמשך. תענות? הילה, איפה את? רגע, רגע, רגע. אני לא מסוגלת. תודה רבה, ממש כיף. כאילו, קצת מעל הממוצע היינו. תודה רבה לקרן לירושלים ולעיריית ירושלים על התמיכה. ולחברי בנק האמה. ולחברי בנק האמה.